עוד רדיו, כמה שירבו, כן ייטב לנו. כמה שירבו יותר אומנים, ייטב לנו. יותר רבנים, ייטב לנו. אנחנו צריכים את העדה הבוחרית להרים בו לסער, לשים את כולנו. אתי, יש לך בקשה. אתי, אני קודם כל שמח שאת חיבדת אותנו ועלית לשידור. אני רוצה שתגידי בבוחרית, אני אתי אלעזרוב, גם אני מאזינה לרדיו בוחרית, אני רוצה לשים את זה בקליפ כזה. אז אתה רוצה את זה כמו שאני, או כמו שאתה רוצה את זה בחיקוי? לא, כמו שאת, אני רוצה את אתי האמיתית. אתי הבוחרית. בשמחה רבה, והרי לך, הנה אני אומרת, אני אתי ג'ון אליעזרוב, ביתם של ברכה ומנחם, הכהן אליעזרוב, דרכם תנחנו, גם אני מאזינה לרדיו בוחרי חדש. רחמת כל דדת. תפח שמו לעד. רחמת כל דדות שאתה. יודגור בושט אומרים בבוחרית. בבוחרית אומרים בושט בוא לי סלמו. קם נשוויתו. או בחזור קייף קונטו. נכון. שתדעו כל העדה הבוחרית שאין עתיד בלי עבר. אם אנחנו לא נזכור מאיפה באנו, מאיפה באו ההורים שלנו. אבות אבותינו, מיציאת מצרים עד היום הזה, לא נוכל לקיים עתיד. הילדים שלנו כבר לא ידעו מי הם. לכן אנחנו חייבים לספר איך עלו ההורים שלנו לארץ, איך גרו כאן בשכונות, בשכונת פלורנטין, שכונת שפירה, קריית שלום, עכשיו תל כביר, ברוך השם. יש לנו איפה לראות את העדה הבוחרית ולשמור על המנהגים. איפה לכן... אין בוחרים, אתי, אני יודע. עוד את לא תאמין לי, כל מקום בעולם. אוסטרליה, רומניה, אתה מאפריקה שומעים אותנו, בוחרים. בכל מקום נמצאים בוחרים. ולא יאומן. היי, בל בל בל. כן. כי הבוחרים שומרים על המסורת, ולכן יש בוחרים בכל מקום. אבל אני עכשיו באתי לשכונת הבוחרים, הפלורנטינית התל אביבית. לפלורנטין. אני עזבתי את מרכז תל אביב, כי אני רוצה להחזיר, לעזור מי אני, אני צינור. אבל אני רוצה להחזיר עטרה לראשונה בשכונת פלורנטין, שפה הייתה שכונה מלאה ברוחניות, שותקת צבע וחיות. הבוחרים כאן הסתובבו, אם אתה היית, אם אתה זוכר, אתה יליד הארץ, אתה זוכר את שמחת תורה, כאן בבית כנסת של הרב פרנקל, כל רחוב עמק ישראל, היו מושכים חבלים לשני הצדדים, אנשים עומדים בשני הקצוות, והתהלוכות עם ספרי תורה, עם ריקודים, סוסים, מכבי אש, יאשה קלנטרוב על הסוס, ומנחם אליעזרוב על הכתפיים של שמחה בבג'אנו, וכולם שמחים. שכונת הבוחרים התל אביבית, זאת הייתה שכונת פלורנטין המרכז, ושפירה, וקירת שלום. חבר'ה, בואו תחזרו לשכונה, אנחנו זקוקים לכם כאן. לא נוותר, אני לא אוותר פה, עד שכל בתי הכנסת יזמלו במניינים, בעזרת השם, אנחנו צריכים את הכוח שלכם, הבוחרים, אל תוותרו לנו על השכונה הזאת. אתי, תספרי קצת... שלא יהיה כמו שכונת הבוחרים. אתי, השם ישמור אותך. תספרי קצת על השכונה, על העבר של השכונה. מה היה המיוחד בשכונה בשנות ה-50, ה-60, או ה-40? שבת בבוקר, אנשים היו הולכים עם אוסבוי חום ממקום למקום עוד ביום שישי, שמים את זה למשפחה אחת, נהיה עזוב, ומקסימו, והם היו, אם אתה זוכר אותי, סחר מקסימו. כן, בטח. ומשה קימיגרוב, והרב קייקוב, היו כולם יושבים ביחד, ערק חורי, גבוי תורה, בחזור קייף היה, לפעמים הם היו שבים ביום שישי עד שעה מאוחרת בלילה, הם כבר היו מוטים את הרצבו של הבוקר, לרוב שהיה קייף של שבת, היה קייף של שבת, ואנחנו רוצים להחזיר את הדברים האלה, את הטעם הזה של הבוחרים, שהם בעצם סללו את הדרך לבוחרים שהגיעו בשנות ה-70. אבא שלי היה שולח ויזות לאנשים משנות 70, כאן הבית שלנו, בחוב הקישון 32, היה כמו בסיס קליטה ומיון, היו באים, מתגוררים חודש, חודשיים, שלושה, עצרת, עוברים לחדרה, עוברים לנתניה, משפחת לאיליו. אני חוויתי כאן חוויות שהיום אני באה הביתה, עולים הזיכרונות. עדינה ומשיח היו אחר כך עוד שנים, הזוג כמו אילן ואילנית של פעם, בכל אירוע, בכל חתונה, אזכרות, אבא שלי היה כהן, היה עושה פדיון הבן. קורא בתורה, אני רוצה להביא לך קריאה בתורה של אבא שזה הוקלט לפני חמישות השם ביום שישי. אתה יודע, אני חוויתי פה ביום שישי תוך כדי בישולים את ה... אני בדרך כלל האזנתי לרדיו כל חי וכל ברמה, אבל מאז שיש רדיו בוחרי עם דברי תורה ושירים של שבת, זה יש יותר קייף מזה, זה קייף אמיתי. קייף אמיתי. אני שומע את המילים שלך. אתי, סליחה שאני קוטע אותך, אני שומע את המינים שלך, יש לי צמרמורת, את מחזקת אותי. השתמשת
אני מברכת אותך, וזה לא פוגע בשום רדיו אחר, כל רדיו בכבודו מונח, שיהיה עוד, כמה שהם רוצים, זה לא פוגע באף אחד, שיהיו הרבה, כמו שיש הרבה אומנים, אחרי שאני הופעתי על הבמה הבוכרית כאן בארץ, הלך חי דוד, ברחתי אותם, עלו עוד הרבה אומנים, שיפה מקסיבו עשתה מקהלה בוכרית, נהדר, עוד ועוד, כן ירבו, זה רק מחזק אותנו יותר על המפה, זה לא פוגע באף אחד, אבל יש רעיון כזה, אתה יודע, קוז בקוז, קובותק בקובותק. גם להתחתן בן אברהם זה גם טוב. תגידי לי, היום מה עם שכונת פלורנטין? שכונת פלורנטין, היום יש הרבה חבר'ה שחוזרים ומחפשים את עצמם, הודו, באים מהמזרח, לחפש את עצמם. והרבה חבר'ה צעירים, עם רסטות, עם הופעה מאוד מיוחדת, באים להתפלל. אנשים מחפשים פה בתי כנסת, עוד מאיפה שומעים כל תפילה. היום לראות את בית כנסת קוסאיוף, אחרי שהוא שופץ, לראות את הנברשות, לראות את התקרה עם הכוכבים המוזהבים, זה מרגש. מה עבר בית כנסת הזה? היו עומדים בחוץ בזמנו, כמו שחגיגו שם בריתות ובר מצווה, ושמחות גם היו שם מלווים בהספדים את הנפטר ביום האחרון, ומכבדים אותו. הייתה במה בחוץ, היה יש הקנזין עומד למעלה זקוף ומספיד את הנפטר, כמו שאחר כך זה גם בבית כנסת גבאי ושפירה. זאת אומרת, בוכה שמרו על המנהגים בקנאות. ואני חושבת שהיום השכונה פשוט מתגעגעת לימים ההם. אנחנו זקוקים למקווה בשכונה. הבניין של בית מרחץ עומד יתום ומתחנן. תחזירו עטרה לישנה. אז אני מבמה שלך, אני מבקשת אם אפשר לבנות לבני בבית שוב המועצה, לאלי אמינוב, לכבוד הרב יצחק אמינוב, בראש ובראשונה, רב העדה הבוכרית, תדאגו לנו כאן לרב שכונתי, שיהיה לנו, שיבואו אברכים ללמוד, להחזיר עטרה לישנה. יש לכם רב בוכרי שם בקהילה היום, בפלורנטין? לא, אבל השבת אני קפצתי לבית כנסת צ'יחר. כן. אני צריך להתפלל בקוסאיוף, אבל השבת זה היה הזכרה של הבת של הדין החופיס של פנינה, והלכתי לבקש לעשות השכבה שם. אז פגשתי את אבוי גלקר, שאני בטוחה שהוא עבר את ה-90, והשתבח שמו, הוא התפלל את נשמת כל חי בבוכרית עם המנגינה שאני כל כך מתרגשת לשמוע, כי אני עזבתי את בית כנסת היכל שמחה של חיימוב במרכז תל אביב, וזה מאוד היה חסר לי. זה הנוסטלגיה. הנוסטלגיה. ממש, ממש. נוסטלגיה, ואני אומרת, בלי עבר אין עתיד, תדעו לכם. אנחנו מוכרחים להחזיר לנו את הסיפורים ולדעת מה היה, איך הם עלו לארץ, באיזה דרך חתחתים היהודים הבוכרים בקנאות התפללו לציון. ואנחנו, פשוט ארץ ישראל היא שלנו, והעדה הבוכרית הם יהודים אמיתיים שזקוקים לאחדות. אנחנו באמת אהבת חינם, ולא אני חשוב, אלא עניין חשוב. נכון. אז בואו נדאג לעניין, שהעניין החשוב פה זה שהבוכרים באמת יהיו באחדות. אהבת חינם. אתי, שאלה, היום בית הכנסת, יש שם הרבה בית הכנסת, היו פלורנטין. מי היום בית הכנסת הפעילים? אז בית כנסת קוסאיוף פעיל. מה הפעילות בקוסאיוף היום? מה, הוא פתוח כל השבוע? בשבת הוא פתוח? מה עושים שם בדיוק? פתוח כל השבוע, עושים במשך השבוע. בימי שלישי יש פה ליקוטי מוהר"ן, לומדים בערב. ובשבת יש תפילה, מנחה וערבית, סעודה. ויש ביום שבת בבוקר תפילה ושירים וסעודה. ויש מנחה ושיעור. טוב. ואחרי זה תפילת ערבית והבדלה. איזה יופי בהבדלה, מקבים את האור ויושבים ומריחים ונותנים לנשמה יתרה עוד לכל השבוע. ממש קדושה, כמו שהיה בזמנו בית הכנסת קוסאיוף, הוא חזר לעצמו. הוא חזר, רק חסר לנו בוכרים. יפה. יש בחורים צעירים, אתה תשתגע לראות חבר'ה צעירים שבאים לתפילה בדבקות. ולא כולם מבריחים ולא כולם דתיים, אלא רוצים להתפלל. הניצוץ היהודי עוד חי בנו, ותמיד יחיה, ורק צריך להדליק עוד קצת. אז אם אתה יכול מעל גלי העתר לבקש כאן שיבואו, אם זה לגור בשכונה, אם זה לבוא להתפלל, לבוא לטייל, לבוא לבקר, אני מזמינה את כולם אליי הביתה לבוא לראות הקישון 32, אתי ג'ון, כולכם מוזמנים.
עכשיו, אתי, זה בית הכנסת קוסיוף. מה עוד בתי כנסת? אמרנו, צ'ילחר פתוח גם. צ'ילחר פתוח ביום שבת בבוקר. יפה. עוד מי, מה עם תאג'יר? תאג'יר, לקחו אותו חבד, הוא היה פתוח תקופה מסוימת. עכשיו ככה, בימי חול יש מנחה וערבית, אני חושבת. יש עוד הרבה בתי כנסת, בוחרים ולא בוחרים, אבל אני עוד לא עשיתי את הסיבוב המלא. מה שחשוב הוא זה באמת שיכתבו בעיתונים הבוחרים של ברית יוצא בוחרה ובקונגרס, לספר על איך כאן עוברים לדלת, להחזיר עטרה לישנה, לחפש מניינים. אנחנו יהודים, זה לא הולך בלי תפילה. התפילה זה אנחנו. אז שמישהו ישמע אותי, ואני עוד אפעל. כלומר, המסר הוא חד משמעי, היהודים הבוחרים, הבחורים הצעירים, הבוגרים, בואו לפלורנטין, יש בתי כנסת של הבוחרים, בתי כנסת מבקשים, תבואו, תתפללו, בוחרים, כל בני העדה הבוחרית, אפשר לבוא לפלורנטין, בחורים צעירים, הרבה באים לפלורנטין, יש בתי כנסת בפלורנטין, בואו, תחזירו עטרה ליושנה, היה שם בזמנו משיח אלעזרוב, מנחם, סליחה. כי הרב אליהו נפטר בגיל 46, בגיל צעיר, והוא היה הרב שהיה מלמד בבית כנסת קוסייב למעלה תלמידים. הבית כנסת תאג'ר בעצם הוא בית כנסת שלו, ושם הוא לימד א' ב' הרבה חבר'ה של פתחו, וחבר'ה להזכיר עכשיו את שמם, האחים שלי, כולם זוכרים איך הוא לימד א' ב' את הילדים. שנות ה-40. נכון, נכון מאוד. אלו הדור הקודם, הדור הקודם, איך שהם הגיעו לארץ ישראל. נכון. לבוא לשכונה היום ולא להיבהל, כי יש פה הרבה חבר'ה צעירים שהם די מחפשים את עצמם. אז אנחנו רוצים להביא ככה את המתיקות של פעם. תבואו לראות, תבואו להתרשם, ותבואו להחזיר את עדי, שולחים לי פה בפייסבוק, יש שירים, שואלים, יש שירים של המשפחה הזאת. זה המשפחת אלעזרוב. אליעזרוב, נכון. זה השגרים, נכון? נכון, אליעזרוב, השגרים הם הילדים של מנחם, יש את הילדים של משיח. ומה עם השירים של משיח ועדינה, של אבא שלך מה עם השירים? אנחנו נארגן דיסק ואנחנו נביא לכם שתוכלו לשמוע. זה באמת ממש כדאי לעשות הדבר הזה. יודעת, יש את הבוחרים כמוני, כמוך, שאנחנו בזמנו גדלנו על השירים האלו. כל הצ'שמכון הזה, זה הגיע עם העלייה האחרונה, מלדות של שנות ה-70. לפני זה מי היה? היה משיח ועדינה ומנחם. לא היה להקות דברים כמו שהיום. נכון, הם עלו ב-1935 לארץ ישראל, ב-1936 הם היו הראשונים ששרו ברדיו ירושלים, קראו לזה, לפני כל ישראל. נכון. שרו ברדיו ירושלים. ויוסף בן ישראל, הוא היה בוחרי שהיה שם בכל ישראל, אחראי על המוזיקה, והשמיעו אותם הרבה ברדיו. יש הרבה הקלטות שלהם. לא היה חתונה, לא היה ברית מילה, לא היה יום שמחה שמשיח ועדינה ומנחם וברכה שלא היו. זה לא היה כדבר כזה. נכון. בילדיהם לא... החופיס, החופיס של פעם. משה חופיס, כן? ככה היו קוראים לו. משה חופיס, עדינה חופיס. ברכה, כן, זה השם, זה היה חופיס, הם היו היחידים, הם היו מסמכים. מרגש אותי, זה מדהים. תראי, אין מי שיספר את זה היום. היום הדור הזה, הדור הקודם נעלם והלך, נשארו יחידים רק. עכשיו אנחנו, הילדים, זה החובה שלנו להעביר לדורות הבאים שידעו. שידעו מה היה פה בארץ. לכן אנחנו עושים מופעים עם השירים שלהם, להזכיר לכל החבר'ה הצעירים, וכולם באים אחרי ההופעה ומתרגשים, באים לבמה ואומרים, איך נזכרנו עכשיו בסבא שלי ובסבתא שלי, שהם, שכל אירוע אנחנו זוכרים אותם. אנשים מתרגשים. אתי, יש לי בקשה קטנה, שאת אומרת עכשיו, אותם הבוחרים שבאים להצגות שלכם, תראי, אני מבקש לך בקשה קטנה, משמי ומשם הצוות של הרדיו פה, תודי, עד יש לך קשר יותר גדול ממני לבני העדה הבוחרית. שיש רדיו בוחרי חדש שמדבר על הנוסטלגיה הבוחרית. אני מבקש שבשתודי, את יודעת, לכל משפחות פוזיילופים, מנחמובים, כוסי אפו, חולים אופו, את יודעת, כל המשפחות הבוחרים מסחרוב, למשל אלי בלחיוב, את מכירה, יש לך קשרים טובים איתם, שידעו שיש בוחרי חדש, רדיו בוחרי חדש שנפתח. והרדיו הזה הוא רדיו מסורתי, דתי, שידבר על נוסטלגיה, ואנחנו רוצים להחזיר את ההתרה ליושנה, לקדם את בני העדה הבוחרית. זה המטרה. והרדיו הזה יהיה שופר של בני העדה הבוחרית. בעזרת השם, אנחנו נעשה את זה.
בעזרת השם יתברך, הדברי תורה שאתם נותנים ביום, ביום שישי בבוקר, זה הריגוס הכי גדול שיכול להיות. מה הרגש בדברי... מה הרגש שדיברתי ביום שישי? אני אומרת, אני שומעת בחור שמדבר בבוכרי, במסתה ישראלי, זה כל כך מרגש. אין לך מושג, זה מדהים. את יודעת מה? זה לא קל, זה לא קל להחזיק תחנת רדיו. זה מצאת החמה, עד צאת הנשמה. אתמול בלייתי עד ארבע בוקר, התקשר אליי עזר מלאקוב, רוצ'י רובינוב, דיברנו מורדכי רחמינוב, הרב מורדכי רחמינוב, הייתי פולוטוף, אני מכירה השחקן הזה, הבחורצ'יק, ודיברנו עד ארבע בוקר, היינו איתם בטלפון. ואת יודעת מה, איך הם התרגשו? איך הם התרגשו? רואי, תשמע, תחנה רדיו בוכרית, מסורתית, זה דבר חדש. זה דבר, ומה צריך, ותראי, היום מה אנחנו צריכים בשביל בני העדה הבוכרית לחזק אותם? רדיו שיחזק את המסורת שלנו, יכניס את השורשים שלנו. תראי, לא היה בית בוכרי, לא היה בית בוכרי שבליל שבת לא היו עושים קידוש. לא היה ילד בוכרי שבליל שבת לא היה הולך עם אבא שלו בית הכנסת. נכון. האבא שלי היה לוקח את היד שלי, היה לוקח את בית הכנסת גבוי. מנשה ואפרים אחי, היו הולכים מההורים שלנו לא בית הכנסת גבוי, היו הולכים. זה היה הבוכרית. לא היה בית בוכרי שלא היו קוראים זוהר של שבת. לא היה בית בוכרי שלא היו את השירי שבת, לא היה, זה לא היה דבר כזה. ואת זה אנחנו, זה המטרה שלי, ששמתי את המוטו בחיים שלי, להחזיר עטרה ליושנה. אשריך, אשריך, ואתה תזכה לזה, אנחנו נחזק אותך בכל אתר ואתר, כמו שאתה אומר, בעזרת השם זה יהיה. בעזרת השם יתברך, אנחנו נחזק אחד את השני ותהיה אחדות בעדה הבוכרית ובעם ישראל כולו. בעזרת השם יתברך. נאחד ונחזק אתכם. אתי, עוד בקשה קטנה אחת מהצוות, ממני ומהצוות. אני אבקש ממך שתפני לאחים בן ציון, פוזיילופים. יש להם את העיתון של יאשה, רחמת כהן יאשה, קדיה. אנחנו צריכים תמיד להזכיר את יאשה. יאשה זה היה אחות החנית של העדה הבוכרית. יאשה הרים את רמה, את הרמה של העדה הבוכרית. הוא בנה אותה. הוא דאג למלגות לחברה צעירים. הוא דאג... ועזרה לו מאוד שולמית אילאיוף, בא נזכיר, בא נשכח את המשוררת הגדולה שולמית אילאיוף, על הספרים שהיא כתבה. עכשיו אנחנו לא צריכים... אנחנו נפנה אליהם, לברית יוצאי בוכרה, שהם יפיצו ויתנו כוח, כי אנחנו... זאת המטרה. לא, אני מבקש בקשה קטנה. תראה, אני לא נעים לי לפנות אליהם. אני לא עושה פה רווחים, אני מוער זה עכשיו במעל גלי היתר. אני לא בא לעשות פה ביזנס, לא עושה פה כסף. אני יש פה דבר אחד, להחזיר עטרה ליושנה. אני אין לי כסף לפרסם דברים אלו בעיתון בתשלום. אני רוצה שהם ייתנו כתבה בעיתון על הרדיו הזה. ואני מבקש שימר שאת עשית את העבודה הזאת. עד השליחה שלי. קודם כל אני מזמינה אותך לכתוב כתבה בעצמך. אין שום בעיה, אני לא תהיה לך שום בעיה לכתוב כתבה או מישהו מהמאזינים שלך. שיכתוב משהו, הם בשמחה יפרגנו לכם, ובשמחה הם יעבירו את הכתבה הזאת, והיא תתפס, תפורסם ותופס. אני חושבת שלא תהיה שום בעיה. תודה על החיזוקים שלך, אתי. הם אנשים מקסימים שיושבים שם. אני יודע, אלו הדור ההמשך של יאשה. זה מה שיאשה חינך אותם, הם ממשיכים בדור הזה, אחים פוזיילוב, זה אחים, השם ישמור אותם. יש לנו את הנשיא, איש יקר מאוד, יוסי בר נתן, שהוא עושה רבות למען העדה הבוכרית, ואנחנו מחזקים אותו, את יוסי ברנתן, ואנחנו נדבר איתו בעניין הזה. אז את תהיה השופר של הרדיו שלנו, שמה. את תהיה הנציגה שלנו. אני ממנה אותך. בעזרת השם. שהשם ייתן לי כוח, ואנחנו נחזק אחד את השני. אחדות, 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 ומה שהכי חשוב, זה נצור לשונך מרע. ואנחנו נשמור לא רכילות ולא לשון הרע. אנחנו נשמור, נתאפק לא לדבר רע בשני. זה מאוד חשוב. זה יוכל לקדם כל דבר, שהרדיו יהיה נקי, שאנשים שמדברים ברדיו יהיו נקיים מלשון הרע. זה א' ב' בעדה הבוכרית. והייתם נקיים מהשם ומהאדם. באדם צריך, באדם רוצה שהתפילה שלו תתקבל, באדם רוצה להצליח את הלשון הרע שיחריג ממנו. והרדיו הזה אין בו לשון הרע. הרדיו הזה נשים לא שרות. ופייז וברוכו בושי אמבח, וכל מה שאתה תיגע זהב יהיה בעזרת השם. אתה תלך קדימה, ואנחנו נתמוך בך, ואני אומרת לאוכל בך, בכל רדיו בוכרי שיקום, אנחנו בעד שיפוצו ויתפרסמו כולם. יש מקום לכולם, לא להיבעל אם יש עוד מישהו עם רדיו, לא להיבעל מזה. יש מקום לכולם, שידעו את זה, זה חשוב מאוד. אז עלה והצלח. רחמת כל הדיטור צ'טה.
דדד, עוד שדה רחמת, כל הכבוד, אחרי דוכתר ברודיגיה שובה, כל הכבוד. היה לי נעים כיף, היה לכל המאזינים כיף, אני קבל בו פייסבוקים, הודעות, מי זאת, מי זאת, אז זאת אתי ג'ון אלעזרוב. אליעזרוב, מלשון המילה אליעזר. אלי בעזרי. ברוכים תהיו, וכל מתי שתרצה, אני פה בשבילכם. תודה, היה כיף לשמוע אתכם, כל טוב, בשורות טובות, תודה, תודה.